כיוון שראש הממשלה בנימין נתניהו לא מצליח לקבל החלטות, החלטנו לסייע ולשאול את תושבי דרום תל אביב מה הם חושבים על ההסכם עם נציבות הפליטים של האום, ומה הם חושבים על ביטולו. בתור תושבת דרום תל אביב, את מרגישה שההחלטה לביטול ההסכם הייתה למענך? לא, ממש לא, ואני מעוזבת. חלק הוא ישלח אותם לרצות שלהם, לא כולם, וחלק יישארו פה. בסדר, אני לא נגד זה. חלק מהתושבים אין לי בעיה להשאיר, אבל חלק רב מהם, אני לא חושב שצריך את כל הכמות הזאת אצלנו במדינה. זה היה הסכם טוב. חצי מהאנשים היו יוצאים, ונשארים החצי השני, וגם הוא אמר שהוא יפזר אותם במושבים, בקיבוצים, אז זה רעיון טוב לפי דעתי, שלא כולם יהיו במקום אחד. אני לא חושב מבקשי המקלט ירצו לעזוב את מדינת ישראל, גם לא לקנדה. כאילו הקיבוצים ייקחו אותם, אבל בעצם הם יחזרו לפה, בחזרה לתל אביב. זה הסכם צודק, נכון, חכם. זה טוב מה שהוא עשה, זה אנשים, אין מה לעשות זה איתם, הם רוצים לחיות, רוצים אוכל, רוצים לשתות. לאור ההסכם שכבר נחתם והוא גם בוטל, לפני שעתיים, זה בוטל בסוף. לא החלטתי מה אז אני קודם אשאל אותך מה אתה אומר על ההסכם הזה, ואז מה אתה אומר על ביטולו. לפי דעתי, אני חושב שההסכם הזה דווקא צריך כן לצאת לפועל, כי אנחנו לא, זה לא מביא אותנו לשום דבר, זה גורם פה סתם לבעיות אי צדק במדינת ישראל, שיש אנשים מסוימים שאין להם איפה היום כיום לעבוד, ומעסיקים עובדים זרים. יש לו את החשבונות שלו, וכנראה שזה ככה צריך להיות. זה כבר אני לא יודע מה להגיד על זה, זה יום אחד ככה ויום אחד ככה, אין לו החלטה משלו. זה פגישה אולי רביעית כבר שביבי מקיים עם תושבי דרום תל אביב, אבל בעצם הוא מקיים אותה עם קומץ מאוד קטן שמשרת את האינטרסים הפוליטיים שלו. הוא לא מזמין את שאר תושבי דרום תל אביב, הוא לא מזמין את תושבי דרום תל אביב שלא חושבים כמוהו. ואת אומרת שהוא בוטל. זה, טוב, אין לי מה להגיד, ואני שוב פעם, כן, הוא לא מגלה שהוא מנהיגה. סליחה, טוב, בזה אני מסיימת.